זוכרים את היום הראשון שקיבלתם את האוטו מאבא? לנסוע לבד בכביש? אז אלינור הגיע ליום הזה. אלינור סקיפרית מוסמכת ויכולה לצאת לים. רגע לפני שהיא עושה את זה לבד, אנחנו יוצאים למין הפלגונת, שבו אנחנו בודקים שהכל בסדר. להפלגה הזאת קוראים ברבוט, הסמכה של חבר מועדון לצאת לים לבד עם הסירה ועם האורחים שלו. פולק, תשחרר לנו את הדופן שמתחת לרוח, תשחרר פנדר אחד שיהיה לנו פנדר נייד, ואיש צוות נוסף עם גאנץ' יחזיק את הסירה פה מימין. אני אשחרר פה חבל ירקתיים. אני משלבת קדימה. תודיעו לי אם אנחנו מתקרבים מדי למצופים. אלינור ביצע את היציאה בצורה מושלמת. עכשיו אנחנו יוצאים לים, ובעצם מתרגלים מצב שבו אלינור מפליגה לבד על הסירה. פולק, אנחנו יוצאים לים, אפשר להרים פנדרים. היציאה מנמל יפו היא לא יציאה פשוטה. עלינו לוודא שאנחנו עושים את זה בצורה בטוחה ובצורה טובה. מה שקורה עכשיו הוא בעצם מצב של חצייה. שתי יכטות מנועיות שמפליגות, החוק אומר, הרואה מימין מפנה. אנחנו רואים את הכלי שיט שנמצא מימיננו, עלינו לפנות לו דרך. שינוי הדרך רוב הפעמים נעשה מאחורי הירקתיים של הכלי שיט העובר. אחרי שיצאנו מהנמל היפה הזה, אפשר להתפנות להפלגה על מפרשים. אלינור תנהל פה הרמת מערך מפרשים באמצעות אנשי הצוות שלה. עכשיו נפרוס מפנה ונרים חלוץ. אחרי שאלינור השלימה את הרמת מערך המפרשים, היא יכולה להדמים את המנוע וקצת לנוח. המסע של אלינור הושלם, היא סקיפרית, אני סומך עליה ב-1000%. היא קפטן של יכטה, היא יכולה להוציא יכטה לבד לים. מתי שרק תרצי, יש לך את כל החופש שבעולם לבוא, לקחת את הסירה ולהוציא אותה לים הפתוח. סקור. עכשיו תעשה קפה. סקיפרית, אני עושה מה שהיא אומרת.